דוקטור ירון ריסין, מומחה לכירורגיה פלסטית ואסתטית. בואו נעשה סדר בעולם המושגים הקשור לניתוחי חזה. מה הם סוגי ניתוחי החזה? אנחנו דיברנו בתוכניות קודמות על סוגי הניתוחים, ניתוחי החזה, הגדלות, הקטנות, הרמות. יש הרבה ניתוחים שקשורים לחזה, כמו שציינתי, חזה איבר שמאוד מעסיק את האנשים. היום אני רוצה קצת לדבר גם על כמה דברים ככה יותר נקודתיים. להתייחס לדברים האלה? יש לנו כמה שתלים שאחר כך אני ארצה, אם יהיה לנו זמן נראה אותם. ניתוחי חזה, כמו שאמרנו, יש כאלה שצריכות ורוצות להגדיל, להקטין ולהרים. יש אבל דברים נוספים שלא דיברנו עליהם, אני חושב שחשוב גם לציין אותם. למשל, אישה שבאה עם חזה לא סימטרי. יש לה צד אחד לא מפותח, צד שני מפותח מדי. איזושהי בעיה בהתפתחות של צד אחד, מבנה השדיים לא נראה כמו שצריך, זאת אומרת, אולי הגודל בסדר, אבל הצורה מבחינת התפתחותית לא תקרה. יש שכיחות מאוד מאוד גדולה לתופעות האלה. רוב האנשים שאני רואה במרפאה, שמגיעות לניתוח כזה או אחר של החזה, מופיעות עם אסימטריות, וצריך להתייחס לזה. אז אם זה הקטנה, אז מקטינים בצד אחד יותר מהשני. אז יש אינדיקציות רפואיות לביצוע של ניתוחים. עוד דבר אחד, לציין שיש גם את נושא הפטמה וההתרה בשד, וגם איתו אנחנו צריכים להתמודד. לפעמים הפטמה גדולה מדי ורוצים להקטין אותה, לפעמים הפטמה הפוכה ושקועה, וצריך להוציא אותה החוצה, שזה משהו שזה בעיות מולדות. בעיות מולדות, נרכשות, סיבות כאלה ואחרות, וזה גם חלק מאוד מאוד אינטנסיבי מהטיפול בניתוחי שד. איפה מתבצעים החיתוכים על גבי האור בניתוחי חזה? זה תלוי בסוג הניתוח. יש ניתוחים המטרה הכללית בניתוחים, בכלל, ניתוחים פלסטיים, זה לעשות מינימום של צלקות, ושיהיו באיכות הטובה ביותר. לא תמיד זה מתאפשר, כיוון האיכות הצלקת היא לא רק על ידי התופרת, במקרה הזה זה הפלסטיקאי שתופר, אלא גם איך האור מגיב, איך הוא מחלים, איך הוא מתרפא. המטרה היא לעשות מינימום של חתכים. אז בהגדלה למשל אנחנו משתדלים לעשות חתך קטן ביותר, באזור כפל השד. במקרים מסוימים אפשר לעשות את זה באזור המעבר בין ההתרה לאור של השד. יש מצבים שעושים את זה מבית השחי. במקרים חריגים, יותר ככה אנקדוטיים שמרואים בטלוויזיה, אפשר דרך הטבור, אבל בשתלים שרק אחר כך ממלאים אותם בגוף, זה לא לעניין, זה לא מתבצע, זה יותר גימיק. בארץ בהגדלה רוב החתכים נעשים באזור כפל השד, ועכשיו אם מדובר על ניתוחים אחרים, כמו הקטנה או הרמה, כבר צריכים לעשות טיפה יותר חתכים, משתדלים לעשות המינימום הנדרש וליצור מינימום צלקות. באיזה סוגי שתלים כדאי להשתמש? אני כבר הזכרתי את זה. קודם כל צריך להשתמש בשתל שהוא בטוח לשימוש, שהוא מוכר לשימוש, יש לו אישורים נדרשים. אני משתמש בשתלים האלה שאני פה על השולחן, לדוגמה, של חברת מנטור, שיש להם את ה-FDA ואת האישור האירופאי והישראלי. ברור שהם תקינים וטובים, לדעתי באיכות מקסימלית. עכשיו, השתל, אם אנחנו רוצים לראות, זה שתלים שמשתמשים. כן, אז זהו. אז יש חתיכת שתל. נכון, אז זה שתל שאת מחזיקה, זה שתל של סיליקון, כשהמעטפת שלו מחוספסת. המילוי הוא אותו מילוי, דרך אגב. הוא ממולא בסיליקון ג'ל. זה שתל מחוספס, עסיסי. מה ההבדל? יש עגול, אנטומי, נכון, אלה עגולים, וזה שתל בנפח של 350 cc. יש פה שתל שהוא אותו שתל, אני מאוד אוהב את השתלים האלה דרך אגב, הם טיפה יותר רכים והם נותנים תחושה יותר טבעית. אלה שתלים עגולים, אבל עגולים טבעיים לצורך העניין, הם לא נותנים מראה לא טבעי. איזה נעים. נכון נעים? כן. כן, לא, גם שזה מוחדר למקום שלו, זה נותן תחושה מאוד טבעית ונעים. זה שתל של 250. רואים מפה, רואים את המעטפת שהיא שקופה, ובפנים יש סיליקון, זה לא מים, זה סיליקון ג'ל. אז כמו שאמרנו קודם, החיתוכים הם במקומות מסוימים. מקומות מוסתרים, מוצנעים, ודרכם מחדירים את השתל. שמים את זה או מתחת לשד או מתחת לשריר בהגדלה. אני בוחר בהתאם לגוף, למצב, לאור, למיקום שאני דרכו מחדיר את השתלים. זה שתל קטן יותר, זה במקרים, רוב הבנות לא אוהבות כאלה קטנים, הן לא רוצות, אם כבר אז... עושה חשק. דוקטור ירון ריסין ועורך דין אברהם עופר, תודה רבה לשניכם. בבקשה.